كسب، ده لو كان ما هو ده ليتك؟ יש לך עוגיות? לא צריך לשמן? צריך. כמה זה? 14. 4? כן. מה צריך עוד? כן. הבאתי לך 10, תחזור לי עוד. לא, זה פה, מה שאתה? תחזיר לי עוד. לקחת 10, זה עולה 6. אתה צריך להחזיר לי 4. לא, לא, אל תפתחי. מה לא? איפה העודף שלי? יצא.